כנס לתוך הבית! לתוך הבית! קדימה! לא יפסיקו את העבודות! לא יפסיקו את העבודות גם ככה! למה? אין לי שמאל יותר. אתה רוצה לדוף גם? קדימה! זה הכל! רוני נטרל אותו! ليش الزيتون؟ ليش الزيتون؟ ليش الزيتون؟ לבית, לא פה, לא פה, קדימה. يا ولد الكلب! يا ولد الكلب! الزيتون! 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 אף אחד לא יוצא מהדלת. הוא ייתן את המוס זהו! מה, הוא בוחר על הגבת שלו! תרחבו על הבטר! מה קרה? תגיד לי שקט! תראה מה אתם עושים לבן אדם שבוחר! פיני! קו הגנה קדמי! תומר! קו הגנה קדמי! מתבייש. יש אנשים כמוך. באמת? כן. יש. אין לי אנטיקון, חבר'ה! מה אתה מתבייש? תסתכל על בן אדם. אנטיקון! תסתכל! סתום את הפה, לא רוצה לדבר איתך. לא רוצה לדבר. לא רוצה לדבר. ארדי! רשע. רשע! את הראש! את הראש תזה ממני! אני מפחד ממישהו? בבקשה. אידיוט, בבקשה. תרים אותו, כל אחד יד. כל אחד ביד. כל אחד יד. למעלה, למעלה. זה השלום הוא רוצים? שי, תגיד לו, זה השלום הוא רוצים? זה לא נתיב להם ביטחון. אתה רוצה שלום? כן, הוא רוצה שלום. בידו, בודרוס, בית ליקיה, זאויה, מסחה, דיר בלוט, דיר קדיס, עשרות כפרים, מאות הפגנות, אלפי פצועים, 11 הרוגים. אני עובר מכפר לכפר, מהפגנה להפגנה, חוזר הביתה לתל אביב ומדבר עם כל מי שמוכן להקשיב. 2 עברו מאז שפרצה האינתיפאדה השנייה, שבמהלכה נהרגו למעלה מ3,000 פלסטינים ו1,000 ישראלים. ממשלת ישראל טוענת שבצד הפלסטיני אין עם מי לדבר, ויוזמת הקמת מכשול הפרדה בין העמים. בציבור הישראלי יש הסכמה רחבה שזהו הפתרון הביטחוני הטוב ביותר, וב-2002 התוכנית יוצאת לדרך. תוואי המכשול אינו עובר ברובו על הקו הירוק. בחלקו חומה ובחלקו גדר, הוא מתפתל וחולה עשרות כפרים במכלאות ענק. הוא מספח לישראל שטחים נרחבים בגדה המערבית, מפריד בין חקלאים לאדמתם ומפצל משפחות. לשטח שנותר לפלסטינים אין רצף טריטוריאלי שיאפשר הקמת מדינה של ממש בעתיד. בית הדין הבינלאומי בהאג קבע כי תוואי הגדר אינו חוקי, אבל הממשלה ממשיכה בבנייה בטענה שהמכשול הוא אמצעי זמני בלבד. כשיהיה שלום, הגדר תרד. בפועל ממלאה הממשלה את השטח שסיפחה הגדר בהתנחלויות חדשות ויוצרת מצב בלתי הפיך. אנשי הכפרים הנפגעים רואים בגדר אסון, נכבה שלישית. הם יוצאים לעמוד מול הדחפורים בניסיון להגן על אדמתם ועל מקורות הפרנסה שלהם. המאבק העממי מוכרז בלתי אלים ומושך אליו פעילי שלום מישראל ומרחבי העולם שרואים בו מאבק על חופש ועל זכויות אדם. גם אני מגיע כפעיל. לפני הכל. לפני הסרט. לאן זה? לבילעין. אפשר לראות תעודות בבקשה? קבל, יש פה פעילי שמאל שהגיעו למחסום והצבא מבקש לעכב אותם. הצבא הכניס שטח צבאי סגור כבר? חיובי. היות שאתם עושים את זה סלקטיבית, זה כבר הופך להיות פוליטי. אתם מבינים, על סמך פוליטי אתם מאתרים אנשים ועוצרים אותם. שזה לא לשון החוק, זה לא לשון הצו. לא ייכנס אדם, עכשיו לפי הצו הזה, עכשיו אתה חייב לעצור את כל התנועה פה.
עושים פה נתיב תנועה באיו"ש. אתה צריך לעצור אותם מיד, לא מבין למה אנחנו מתקשקשים בזה בכלל. לא, שתעצור, אנחנו מחכים שתעצרו. זה מיד יקרה. לא, ברגע זה אתה עצור, ואתה עצור. סבבה. עוד שנייה, עכשיו תכבד את המצלמה. במשך 4 השנים האחרונות, אחי יונתן ואני מצטרפים לפעולות המחאה יחד עם עוד קבוצה של ישראלים בשם אנרכיסטים נגד הגדר. הלו מחמד, אנחנו במודיעין עילית, בקצה של מודיעין עילית. ליד איפה שבונים את ההתנחלות החדשה. כמה בערך יענתם? אני פה רק עם שי, אבל מגיעים עוד איזה 10 אנשים. שי? אח שלי, שי, כבר פגשת אותו, לא? לא, עדיין. טוב, איך אני מגיע בדיוק? תמשיך, ולאחר... מוחמד מהוועדה העממית של בילעין נגד הגדר מסביר לנו איך להגיע. דרך אתרי הבנייה של ההתנחלות מודיעין עילית, המשתלטת בחסות תוואי הגדר על אדמות הכפר. 1,700 תושבים, המתפרנסים ברובם מחקלאות, עומדים להפסיד כמחצית מאדמתם. כל זה נשאר מאחורי הגדר, אבל בעצם. כל זה מאחורי הגדר, כן. הגדר תעבור מעבר לגבעה. כל השטח הזה להתנחלות. בתחילת 2005, כשהחליטו אנשי בילעין להצטרף למאבק, חשבו כולם שגם כאן, כמו בכפרים האחרים, הצבא ידכא את המחאה תוך 2-3 חודשים. אף אחד לא תיאר לעצמו שהכפר הקטן יחזיק מעמד מעבר לכך. אני עדיין לא ידעתי שהמקום יהפוך לחלק מרכזי בחיים שלי. شارون ما في منه شارون ما في منه قنطرتي أحسن منه قنطرتي أحسن منه شارون ما في منه شارون ما في منه قنطرتي أحسن منه قنطرتي أحسن منه شارون ما في منه قنطرتي أحسن منه قنطرتي أحسن منه إبراهيم ضرب חיילים, בשם כל מעט מכירים, אנחנו מבקשים שתזוזו אחורה בגלל אנחנו יצאנו היום הפגנה בלתי אלימה. זהו, נגמרה הפגנה, תחזרו, זהו נגמרה. מה יש לכם פה ליד הבתים? הוא נתן לי, אני לא רוצה. روح انا صباح بسرعه רוצים שתהיה הפגנה בלתי אלימה, הם תמיד רוצים שיהיה הפגנות עם אבנים בגלל שיצלמו אנשים ויבואו במצע הלילה לעצור אותם. כל פעם הם עושים כך. استنى عايد وين استنى عايد تضرب شحجار عايد بايتي لو בואו נתפוס את הבית כאן. לכו שלושתכם. בואו נתפוס לבית שלנו. בטוח! רגע, לאט, בסדר. אתם ראיתם אותו רץ לשם? בואו החוצה. מי עוד נכנס פנימה? הלאה, בואו חזרה.
הנה, מלו. שי. טיבי. خير بابا خلاص نشكل روحوا روحوا الحين فحشم روحوا يلا جعلت النكنة منكمشم روحوا يلا جعلتم ريحين فحشم نكش خلاص روح من هان شو اسكت روحوا من عنا هاي احنا في بيتنا انت جايين علينا اطلع انت وياه روح البيت روح يجعل وانا وين مش في داري قاعد؟ لا البيت يتقر الباب حشرونا سكروا علينا وقتك مجنونة אני גם יודע שמאחוריו זאת אבנים. אתם ממש קורבנות. אתם הקורבנות האמיתיים פה. כן. אני אצלם את זה, אל תדאג. حيوا ابنك حيوا لا مش جيش هذا مش جيش انا كوت جيش ما شايفهم هذا مش جيش هذا شاي انت اسمك؟ نعم تعال اشرب شاي تعال أنا بدي أصورهم في البلد. صورنا في البلد؟ هم الجنود في البلد الكيف؟ دخلوا جوا أروح أصورهم. بدك تشرب شاي؟ بعدين؟ أنت مفتيح لي؟ يلا شتا حزير؟ كين سيدة وين باين؟ פה בבית הזה? כן, הנה בבית. בסדר. שובן. אין בעיה. בימים הראשונים של המאבק עמדו אנשי הכפרים לבדם מול הדחפורים והחיילים. עשרות נפצעו מדי יום. כשהתחלנו להגיע יחד עם הפעילים הזרים, קיווינו שרמת האלימות תרד. הוראות הפתיחה באש של הצבא המחמירות עם הפלסטינים אמורות להשתנות כאשר ישראלים וזרים נוכחים בשטח. זה מה שלום, זה אצלכם. איך זה הבן אדם טוב? לא אמרתם לו ככה. מה קרה לכם? מה קרה לכם? מה עשו לכם? כן, מה עשינו? מה עשו לך? מה אתה מקשיב לפקודות האלה? חלק מהפעילים הזרים נעצרים כבר בשדה התעופה ומגורשים. עד היום 2 נהרגו על ידי הצבא. בבילין הפעילים הזרים שוכרים דירה ומקיימים נוכחות קבועה במקום. הלילה אנחנו בבית של וג'י. Michigan, Detroit, Michigan. Are you with the ISM or not group? Yes, Michigan Peace Team. And then we come to ISM. أهلا وسهلا. وجيه. راني. علم. راني علم. محمد. لولو. Lulu's back in town. لولو. In the year 2000, 30 of September. لما دخل شارون بعد ما دخل شارون الأقصى بيوميا طلعوا طبعا الشعب الفلسطيني كافة الفئات تعاتوا مسيرات احتجاج على دخول شارون للأقصى. كان منهم راني قناص سلاف قناص ضربوا برصاصة حية في ركبته من هان كان هو يعني بده يضربه في راسه على أساس إنه يقتله. هسه الرصاصة دخلت من هون خرجت من هون And من ظهره get out from this point. في العمود الفقري. לווג'י יש 10 ילדים. הבנות הגדולות כבר עזבו את הבית. רני הוא הבכור בין הבנים. تصورتني كثير يا شيء بدك تسوي عني لحالي فيلم מיד אחרי הפציעה של רני איבד וג'י את אישור העבודה שלו בישראל. פחד מנקמה. תמיד שואלים אותי אם אני לא מפחד לבקר בכפרים הפלסטיניים. אולי מישהו ירצח אותי. המחשבות האלה נראות רחוקות כשאני כאן,
עם האנשים. אם אתה חותך ענף או אתה חותך את העץ, אתה רואה שיש סימנים עגולים כאלו בתוך הענף, ואתה יודע כל סימן זה לשנה. אז אתה רואה, אולי זה 2000 שנה, כל הזיתים האלה. והקטינים, הנה, אתה רואה אולי לא פחות מ-50 שנה, כשאני בן 50 עכשיו, ואני לא זוכר מתי אבא שלי שתל את זה, לא פחות מהגיל שלי. זה מה שיש לי. מזה אנחנו חיים. עכשיו השנה הוא נתן לי, הנה אתה רואה אולי, יש לי פה פרי אחד, השנה הוא נתן. 23 דונם לקחו לי והקימו את התנחלויות בשם מתתיהו. וחלק שלוקחים עכשיו, שמעתי בחפציבה, אור שמח, כל משמות. הכל יהיה מאחרי לגדר, ואני לא יכול להגיע לשם. עד היום לא הצליחו אנשי בילעין להגיע אל תוואי הגדר ולהפגין. החיילים חיכו להם כבר בפאתי הכפר ופיזרו אותם בכוח. בוועדה העממית מחליטים לנסות גישה חדשה. בוא לפה, כן. מה זה הכל? מה זה? זה שלנו. זה שלנו. אנחנו נגיד לך מה אנחנו רוצים לעשות. כן? עושים אבנים, רושמים באבן שאנחנו לא לגדר ומצביעים את זה. זה מפריע לעבודות שלך פה? מפריע לך? תקשיב לי, אתה מה מפריע לי? ההתארגנות שלך בצורה לא נכונה, זה מה שמפריע לי. מה אתה צריך שכולם יגיעו לשם? אני מבטיח לך שאף אחד לא ישתמש כאן באמצעים. איך אני? תגיע אתה ומי שאתה בוחר, מבוגרים. תגיעו יחד עם כוח עכשיו, לאן שאתה רוצה, תסמן מה שאתה רוצה ותחזרו הביתה. איך אני איתך? לא טוב. לא טוב? אתה רואה? כנראה, אתה לא רוצה את זה. אגיד לך למה לא טוב. אתה רואה מי לא רוצה את זה? בגלל שאתה אומר רק לי. אתה רואה מי לא רוצה את זה? אני יכול לנסות לשכנע אותך. יש זריקות אבנים פה על הציר. אם יש זריקות אבנים, דנן. העיפו את הידיים שלכם, בואי נע! תעיף את הידיים שלכם. רגע, אתה מתנגד למה שהוא אומר? מג"ב ללוות אותם עד למעלה, עד לפאתי הכפר. הלאה, לעלות כולם לתוך הכפר. הלאה. להתקדם. שוואי. להתקדם, מישהו לא צובע להתקדם. הלאה, קדימה, מישהו לא צובע להתקדם. הלאה, לעלות למעלה כולם. לא לגדר. לא לגדר, יופי. אבל לא נמצאים, בואו לכאן. חדר נמצאים, רק גומי. אני בא אליך, תן לו גומי. צחי הוא מפקד הגדוד המוצב בבילעין. פעם, כשהייתי בצבא, הייתה בי יראת כבוד כלפי בעלי דרגות בחירות. היום אני משתדל לצלם אותם יותר מאשר את החיילים הפשוטים. שימו לב, זהירות, תתחיל לזרוק משם. לך לביתה, אבן הזונה! הלאה, לחזור לשני סיבובים. וואלה, אני לא זרקתי אבנים. די. אני לא זרקתי
انا بديش يجوا كل الجيش حكيت علينا هذا وياخذوه وغير مره بدنا نقيمه. אל תזיז אותו, שישאר כאן עד שיביא האלונקה. יאללה נו, דבר, מה אתה מחכה? אל תזיזו אותו. תתלווה. תתלווה. לא נגעתי בך. היה כאן מצלמות. צלמנו אותך. כמעט מדי לילה נכנסים החיילים לכפר. לפעמים הם מסתפקים בזריקות, לפעמים זורקים רימוני הלם, ולפעמים עוצרים אנשים שלוקחים חלק בהפגנות באשמה שזרקו אבנים. ראית המקרה שהיה בן שלי בהפגנה היום? כן, אבל שמת אותו בצד, ראיתי. ראיתי ששמת אותו בצד. בחד, הוא... בגלל שהבית שלנו רחוק מההפגנות, הוא לא רואה את מה מתרחש שם. אחרי שהלכו, עשה להם ככה. תראה, אבל אני עושה להם ככה, אני לא מפחד. אחרי שהלכו. תרחיש בגדול להגיע לשם ועולים על מוניות פלסטינאיות, אם זה עם התנגדות של משטרה, אז המתאמי האוטובוסים שילכו קדימה, להסביר לכל האחרים שימשיכו ללכת קדימה גם אם נעצרים המתאמים או משהו. שי, תגיד, בוקר טוב בלי המצלמה באחדן. המאבק של בילעין מושך עוד ועוד ישראלים. היום מתארגנת הפגנה גדולה, ולאנרכיסטים נגד הגדר מצטרפות עוד קבוצות. תעאיוש, רבנים לזכויות אדם, גוש שלום, יש דין, קואליציית אנשים לשלום, וגם סתם אנשים שאכפת להם. עדיף ללכת ברגל, לעקוף אותם. לא, נוסעים לפה, לא נוסעים אליהם. אנשי הוועדה העממית הזמינו את תושבי רמאללה והכפרים השכנים להצטרף. ליד המסגד נפגשים קרוב ל1,000 בני אדם. ونقاوم أفعال الخراب والدمار ونموت واقفين. הזמנו אנשים מכובדים, חברי כנסת, שרים, אנחנו נלך לשם ונגיע לתוואי ואינשאללה נעצור את התחבורים מעבודות ואדמות של הכפר בילעין. אנחנו מבקשים מאנרכיסטים לעבור ליד הדגל, להרים את הדגל שהדגל הוא שנכנס למקום ההפגנה. אנחנו, כמו שאמרנו, ממשיכים לרדת, לא מתווכחים איתם, לא מדברים איתם. אפשר גם לסרב. ההפגנה הזאת היא הפגנה לא אלימה, היא הפגנה נגד הכיבוש ונגד החומה. שימו לב, השטח הוא שטח צבאי סגור. יונתן, אני מבקש לא לעבור אותנו, אין לעבור אותנו. השטח הוא שטח צבאי סגור. מי שעובר אני עוצר אותו. חייל, עכשיו, אפשר גם לסרב. חייל, עכשיו, אפשר גם לסרב. אנחנו כולם הולכים להפגין על התוואי, זה הכל. שני ינון, משני סוואנה, ישרו קו, אף אחד לא עובר אותנו. קדימה. רשאים לראות כאן, רשאים להשתמש בכוח. אחרי זה תתלוננו, זורקים עליכם אבנים. אבן אחת לא הייתה פה. אתם פושעים! לא תדריבו الحجارة يا شباب! לא פוגעו ולא תרקו שום אבן, לא היה שום דבר. המשיכו בהליכה לכיוון התוואי של הביטחון, שאותו אנחנו לא יכולים
אליו, אנחנו לא יכולים לאפשר לכם להגיע. למה לראות בכדורגל ובכדורגל ובכל הדברים האלה? אחרת אתם לא מתפזרים, אתם ממשיכים ללכת. יא שבאב! אללה ירצה עליך! الناس قاعدين عندهم هاي تضرب. בניגוד להחלטה של הוועדה העממית, מתחילים כמה אנשים לזרוק אבנים על החיילים. מדובר בצעירים שהגיעו מחוץ לכפר. אנשי בילעין דורשים מהם להפסיק את יידוי האבנים ולהזדהות, כשלפתע הם שולפים אקדחים. שוב את דעת! שוב את דעת! צירימון. עזוב, תירגע. תירגע, עזוב, אתה לא צריך. מסתבר שמדובר במסתערבים. שוטרים רעולי פנים שהתחזו למפגינים פלסטינים כדי ליצור את הרושם שההפגנה אלימה. המסתערבים עוצרים את האנשים שחשפו אותם. לא ירו גומי זה מהחדש. זה מלח. לא יודע מה זה. אני חושב שזה מלח. לא השי, אתה הסתכלת מה... בטח, תראה לי מה יכול. בגף הרבה, לא חם. וואי. אני ראיתי בדיוק את המציאות פה, ואני הייתי בכפר קודם, וראיתי באיזה אנשים מדובר, באנשים שוחרי שלום. ואתם באים ולא נותנים לשלום על זה להתקיים. אתם עושים מלחמה, ומי שנפגע מזה זה אחר כך אנחנו, כולנו אחר כך אוכלים אותו בפיגועים. מה אתה חושב שיקרה אחר כך? שיהיה שלום? אני בדעה שגדרות גבוהים מביאים שכנות טובה. שכנות טובה. נכון שאף אחד לא רוצה שיפגע, אבל אתה חייב לשבור את הפחד הזה, ואתה חייב למשוך אותם. שהמטרה שלך היא לחטוף, אבל שכל העולם יראה שחטפת. בגלל מה שקורה בו הוא דבר קטן ממה שקורה בכלל. אז בבלתי אלימות שלך מול האלימות שלהם אתה מנצח אותם. במאי. אנשי הוועדה העממית מכריזים על חג הפועלים וזכויותיהם כעל נושא ההפגנה. 3 ימים אחרי הפגנת המסתערבים, אנחנו שוב מול החיילים. הפגנה בלתי אלימה, אתם יכולים לעשות פה. למה פה, למה לא שם? זה שטח שלנו למעלה. אבל גם שם זה שטח שלנו. אנחנו לא רוצים לפוצץ את זה לפני שמתחילה ההפגנה. בואו נתחיל את ההפגנה בלתי אלימה. הפגנה תהיה למעלה, למה פה? אני קובע איפה תהיה ההפגנה. אדוני, יש לך צו? שתהיה פה. אדוני, יש לך צו שטח צבאי סגור? מה אתה צריך? להתראות. אני רוצה לדבר עכשיו. כן. שבוע שעבר שהיה לנו פה הפגנה, לא זרקנו אבנים, שלחתם את המסתערבים למעלה שיזרקו אותה על חיילים שלקחים אבנים, נכון או לא? כן! למה? אתה לא קובע מה שאתה רוצה. אנחנו גם רוצים מה שאנחנו רוצים. אין לכם צו. אתם אנשי חוק ואין לכם סמכות לעצור אותי כי אין לכם צו. الجدار لازم ينهار والجدار لازم ينهار نحن مش إرهابيين نحن بدنا الحرية يا شارون بصوا شوف نهب الأرض على المكشوف ضبط البرميل ولادي في الغرفة يابا جت في المطبخ؟
ג'יר, אולי תשים לו משהו על האף. אולי תשים לו את זה על האף جيش ضربك غاز يما خذي يا حجة خذي أنو جعان شباب أنو جعان بدنا سندويشة في حدا جعان بده ياكل شرب تخال אני אכלתי, שנייה. أنو جعان الرجال هالموجودين أكيد نسوي لكم أخرى هاي כולם בבית של בדיר צופים בסרט הילדים של ארנה. הוא השתחרר אחרי שהיה עצור במשך שבוע וזוכה לחפלה קטנה. בדרך כלל, העצורים מהכפר נידונים לתקופות של 3 עד 6 חודשי מאסר באשמת זריקת אבנים. מהחג הקטן לא אכלנו כנראה. מעיד אל-אדחא שעבר. يطفت بهالنار احنا نشار תרנגולות בכפר. הגדר, כל אחד היה עסוק בעבודה שלו, וכל אחד יש לו הדברים שלו, ולא היו מתארגנים ככה, שנגיד, אתה מזמין אנשים הם באים. ואני רואה שזה הטובה מהטובות שגדר, שהוא חרה. هذا قيم أولي لا حرية بدون علم لا سلام بدون حرية والحرية والسلام لا يتجزأ لا يتجزأ בשנה שעברה, בודרוס היה הכפר היחיד שהצליח להזיז במעט את תוואי הגדר ולהציל חלק מהאדמות רק בזכות המחאה. בבילין מקווים שזאת לא תהיה ההצלחה היחידה. נגיד שאתה מבטיח לנו שלא יהיו עקרת עצים היום. לא אמרתי שאני מבטיח שלא יהיה היום. אמרתי שכרגע אנחנו לא עוקרים את העצים. אני יודע שיש פה סיפור עם העניין של העצים. מטפלים בזה בצורה משפטית, יש גם הבנות עם חלק מבעלי הקרקעות כאן שהגיעו לגבי הזזת העצים, ואנחנו פועלים על פי החוקים. אתה יודע שזאת עצי זית כמאות שנים, אז מתי שאתה קוראת אותם ועוקר ומשתיל מחדש, אפילו שאתה משתיל מחדש, אלו מתייבשים. ברור. אז בגלל זה אנחנו עושים רק זמן, לא יותר מזמן. הבנתי, אוקיי. בסדר גמור, אני אומר עוד פעם רבותיי, 8:15 נגיד מסתיימת כאן המחאה ואנחנו רוצים להתחיל לעבוד. אולי אתה יכול להתקשר למת"ק, שהוא יבטיח לנו הוא בדרך לפה. شجرة الزيتون مذرفة دمعا ونادت هل من يواسيني ردت عليها الياسمين وقالت هل هذا المجرم في مكاني سيبقيني ونادت الصخرة الصماء بأعلى صوتها من بعد رحيلكن عني من يسليني أين أنت يا صلاح الدين לכו אחורה. תירגע. אתה, אל תגיד לי מה לעשות. אל תגיד לי מה לעשות, כי אני לא חייל שלך. אני לא חייל שלך. תירגע, אתה עובר על החוק. כ100,000 עצי זית עתיקים נעקרו כדי לפרוץ את תוואי הגדר. רבים מהם נגנבו והגיעו בסופו של דבר לחצרות של וילות בישראל.
את העצים העקורים של בילעין שותלים מחדש בצפיפות בחלקות אחרות. רובם מתים מהתייבשות. תעוף מפה! תעוף מפה! לא, זה עידו. זה שצילם. יונתן חוזר לבילעין אחרי ששכב חודש בבית. הוא נפצע בראשו מרימון שנורה אליו, והושפז בבית החולים לאחר שסבל משטף דם במוח. בבית של עבדאללה, שהפך להיות המרכז של הפעילים, מכינים לכבודו חפלה גדולה ומזמינים את כל הישראלים. اقعدوا على الكراسي تعالوا عادي ادخلوا جميعا شباب اقعدوا هنا אל תיכנסו לפה! צאו מפה! צאו מפה! צאו מפה! מתי הם התכנסו לבית רמי מישהו על העגלה? עכשיו הם בבית. נבוא לשם. احنا نضرعونا. אל תפריעו. אתה אל תפריע. אלכסי כאן האמת, יש פה חבורה של שמאלנים מנסים להיכנס. אל תכנסו. די, נו. לא להיכנס. זה הבית שלך? חלאס. מה הם לקחו? מה זה? לקחו אותו? אתם לקחתם תעוד. מה עשו? לאן אתם בורחים? אתם לקחתם דברים שלא שלכם, תחזירו אותם לפחות. נו, מה אתם פוחדים? נו, בואו. מה קרה? אתם רק צריכים להבין מה אתם עושים פה. עכשיו 12 בלילה ואתם במקום שלא שלכם. בבית של נכה. היה לכם קל להיכנס לבית, עכשיו קשה לכם להסתובב, אתם לקחתם תעודות של אנשים... גועל נפש! גועל נפש! צאו מפה! נמאסתם! באים ביום, באים בלילה! יש פה אנשים שחיים פה! בני אדם! הם לא חושבים, הם רק ממלאים פקודות. לא, עד שיצאו מהכפר. חבורת נקניקים! בהתחלה, מתי שהייתם באים אלינו, אני הייתי רואה, אתם פאודוויג'ין ככה, אתם מתחררים. לא שמים לב על בגדים, לא שמים לב על תסבורת, לא שמים לב על שום דבר. בהתחלה היה סטרנג', מוזר, אבל אחרי שהתחלנו לעבוד אני הייתי גם ממכם. ואני עכשיו שבוע לא התרחצתי. עבדאללה כל פעם חליפה חדשה ונעליים חדשות. יום פתוח בבית הספר של בילעין. הילדים מכינים ריקודים והופעות מהווי החיים בכפר.
זה העצים עכשיו. כל עץ היה נותן איזה לפחות 30 ליטר שמן זית. 30 ליטר שמן זית היה נותן כל העץ ככה. אבא שלי, זכרונו לברכה, יחזיק פועלים. ביום היה נותן להם 6 גרושים. היה קשה. בשנות 48, 49 עד 50. 6 גרושים היו עובדים. אתה יודע מה זה היה 6 גרושים? ודחילק, תן לי רק לעבוד. עבדו קשה. מאיפה היו הפועלים? פה מפלסטין. אנשים שלא היה להם אדמה משלהם? לא, אנשים שהתגרשו מהאדמה. הפליטים לג'אין, יעני. אל-לג'י. ועכשיו מה שקורה, מה אתה קושר את זה? אני עכשיו לא יהיה לי מה לעבוד. אני אתחיל לחפש עבודה. כמו שחיפשו הם, הלג'יין, אז אני אתחיל לחפש עבודה פה. لما بشوف المنظر هذا بحس في نفسي أتألم قلبي بوجع نروح البيت أحسن. בילעין נמצאת באמצע הדרך לירושלים, חצי שעה נסיעה מתל אביב, והביקוש לדירות זולות בהתנחלות מודיעין עילית גבוה. היום גרים בה כבר 30,000 תושבים. לפי התכנון יגיע מספרם ל-150,000. بو نعسي أفغانا عايزين بو نعسي أفغانا يلا لا لا للجدار لا لا للجدار يلا بو الجدار لازم ينهار חייל, חכה רגע בבקשה, לפני שאתה דורך את הנשק. לא באתם כאורחים, היינו מראים לכם את העצים שהסבות שלנו נטעו פה, אבל שלחו אתכם לבוא לעקור את העצים שלנו. לכן אנחנו מפגינים בו, בלי נשק, רק עם הכאב והידיעה שבאזור הזה לא יהיה ביטחון לאף אחד, בלי שהעם הישראלי יקבל את זכויותינו, בלי שנשיג את חירותנו, חורייתנו. זה מכתב שאנחנו כתבנו והדפסנו אותו, רוצים לחלק לחיילים באמנון ולעברים שלו. מלבד המכתב, מכינים אנשי הכפר לחיילים הפתעה נוספת. מתקן מיוחד שבעזרתו יוצמדו לאדמה על תוואי הגדר כדי לעכב את עבודת הדחפורים. מעל המתקן הם מתכוונים להכין גדר מתוצרת פלסטינית. בוקר טוב. بالك على يديهم بالك على يديهم ولديهم TV هي מול המכתב של אנשי בילעין, לצחי יש נייר משלו. כמו שאתם מנחשים, אתם עומדים לשמוע את הצו שטח צבאי סגור. אתם נמצאים כולכם פה באזור שטח צבאי סגור, מקיף את כל האזור הזה, כולל עד הכפר. אתם לא רשאים להיות כאן, ואנחנו נפנה בכוח את מי שהמשיך להיות כאן מעוד רבע שעה. שעה עכשיו 7:20, משעת 7:35 שיהיה כאן, צפוי למעצר ולאנשים הקבועים בחוק. מי שרוצה לראות הוא כאן מוצב, כאן אני מראה אותו, יד שמאל שלי.
אני ממליץ, כמו שהיה פה ביום שישי, הייתה הפגנה שקטה והתפזרתם, שיהיה גם ככה היום. במידה ולא, נפנה אתכם בכוח. שיהיה לכולם בוקר טוב. גדר הפרדה, זה גדר שהוא הורג את האנשים וצריך להתפרק, ואתם תתחילו בזה, אתם תפרקו. אתה לא רוצה לפרק. אתם תפרקו. עלו למעלה, לא רוצה לראות פה פלסטיני, כולם למעלה. כן. יש בלגן. דלה? יש מג"ב עכשיו, הולכים למג"ב והוא ב... לא, חלס, היו עוד, חלס, חלי. הלו? כן. כל הכפר עכשיו בדרך, כל הכפר. הלילה נעצרים 2 המואשמים כי זרקו אבנים בהפגנות. אחד מהם, בן 14, הוא קרוב משפחה של מוחמד. הם מצטרפים לכ-20 מאנשי הכפר שכבר יושבים בכלא. קדימה! למחרת נכתב בעיתונים בישראל שכוחות הביטחון עצרו 2 מבוקשים מהכפר בילין. הבן שלי עכשיו בן 4, אז אני מתי שהוא יתחיל להבין זה ייקח לו עד 16 עד 12 שנים. אז אם אנחנו נסיים את הכיבוש תוך 12 שנים, אז זה מעולה. כי אני לא רואה שזה יהיה קרוב. זה מפחיד אותך? מפחיד אותי? מאוד. כי הכיבוש נכנס לכל החיים היומיומיים שלך. כיבוש לא נותן לך חופשת תנועה, לא נותן לך חופשת דיבורים, לא נותן לך חופשת עבודה, לא נותן לך כלום. כיבוש הוא כיבוש. והמילת הכיבוש לא כל אחד. אולי אתה כישראלי, אתה מכיר את הכיבוש בגלל שאתה אחד מהכובשים גם. אני מגדיר אותך שי. לפעמים אני חושב על הלבנים שהתנגדו לאפרטהייד בדרום אפריקה ועורך השוואות עם המצב כאן. גם בוועדה העממית מדברים על מאבקים של עמים אחרים לחופש ולזכויות אדם. לפי החוק הבינלאומי מותר להם להתנגד לכיבוש בכוח, אבל הם מכירים בחולשתם היחסית ומאמינים בכוחה של ההתנגדות הבלתי אלימה. Good morning. صباح النور. نسيت عشان ما ولا واحد جزرني من زمان بحكيش الا العبري. אתה לא מזול מענה. מי פה מדבר עברית? לא מדברים, יעני גם שתיקה אלימה. Who speaks English, please? טוב, לכולם אני מודיע פה. 5 minutes, take yourself and go. אוקיי? על הכיף, you got it? 5 minutes. You need more? 6 minutes? Yes. ואגב, אני אוסיף עוד משפט אחד. אמרתם הפגנות שקטות והכל. יפה, הצטלמתם, נגמר הסיפור, קדימה. 5 דקות, ושלא תגידו שאני לא עומד במילה שלי. קיצור, עוד 5 דקות הם עפים פה. 10 דקות, לא, לא, לא.
שלא ניסה להיכנס, אנחנו נוציא אתכם. תוך אותה. קדימה להגיע לפה, לעכב את כולם. לשם, שם. מה אתה עושה? קדימה, אתה מעוקר. מה מעוקר? זה באדמה שלי, זה. יאללה. וג'י מואשם בהתנגדות למעצר. בניגוד לשאר הפעילים הישראלים והזרים, שנגדם לא הוגש כתב אישום, הוא מועמד למשפט בבית דין צבאי. اثنين حطوا اثنين عاديك حطين يلا خلص حط بس إلى الجدار لا سفا لأنه بس عالي لأنه على الفلوجة والرئاسة تخصب وتروح أبو مازن إلى الرئاسة תוואי הגדר בבילעין נקבע על פי תוכניות הרחבה של ההתנחלות מודיעין עילית. פעילים מישראל בדקו את התוכניות וגילו שחלק ניכר מהשכונה החדשה המוקמת על אדמות בילעין נבנה ללא אישורים. זה מודיעין עילית, ופה בילעין, גדר, והשכונה שרוצים לבנות, מתתיהו מזרח. לפני יותר משנה התחילו המתנחלים לבנות, הם לא חיכו שיאשרו להם את השינוי של התוכנית ל3,000 יחידות. התחילו לבנות כאילו אישרו להם. התוצאה של זה, שכל מה שהם בנו לא חוקי. כל מה בנו כאן גר. עכשיו שני הדברים האלה של השכונה ושל הגדר קשורים אחד לשני. נכון, מבחינה חוקית, אתה בתור עורך דין, מה הסיכוי שלך להחליט את הגר? תראו, מספר התיקים שבהם יש ניצחון בבג"ץ הוא לא גדול, לפלסטינים, הוא לא גדול. אני וכל החברים האחרים נעשה כל מאמץ שבתוך המספר הקטן הזה יהיה גם התיק של בילעין. שבוע אחרי שבוע, הפגנה רודפת הפגנה. רני נפצע בכתפו ונלקח לטיפול בבית החולים ברמאללה. עבדאללה מהוועדה העממית נעצר ומואשם בתקיפת שוטר. רמזי יאסין נפצע מכדור גומי ועובר ניתוח להצלת חייו. אבל השותפות עם הישראלים והזרים והמחאה היצירתית של בילעין רק הולכות ותופסות תאוצה. מנגד, הצבא מגלה יצירתיות משלו ומפעיל כלי נשק חדשים. כדורי שורועית, רימוני ספוג ונשק קולי, הצעקה. ואני רוצה לקרוא לכל חיילי צה"ל שיבינו שזאת הפגנה בלתי אלימה, הצורך ממנה להקים את התפילה על אדמות הגדר. אנחנו קוראים לכל חיילי צה"ל שזאת הפגנה בלתי אלימה. وقف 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 زلمه الناس شعبيه كيكه هذا سمعتنا قطعت وخوف هورا خدال اوقف مش بعد ولا شيء اوقف ترجع زي بروفوكاسيا اقعد انت وياه اقعد يا عم اقعد امين يا الله يا الله يا شباب ما حدش يصيبهم تعال الجاي ابعدوا عنهم ابعد عنا ولا تعال الجاي لا من هان شو بدك فيه هات الشاي خلاص
בוא, שיצלמו אותך. הזין שלי, מה אכפת לי? עוד שבוע אני משתחרר. רגע. שיצלמו אותך כל ערוצי התקשורת. התקשר אליי עידו, התקשר אליי רז, התקשר אליי אליעזר וג'ונתן וקובי. כולם מזהירים אותנו שהם ילכו לנקמה. אתה חושב שהם יראו חי? وين الزيتون؟ احمل زيتون. فيرك. براك احمل. في ايدك شوف لي. زيت. רני נחבא אל הכלים וממעט לדבר. הוא לא חבר בוועדה העממית, אבל בהפגנות הוא נמצא בדרך כלל בחזית. راحت عين جندي هلكيت وكيامة بتكون. إذا عين جندي راحت في آلاف المعاقين، في آلاف الجرحى. يعني طبعا هو في تقريبا 50,000 جريح. وفي زي العربيات 2000 مقعد. قلت لهم شو رايكم يا شباب إن ننظم مسيرة سلمية للمعاقين؟ قال والله يعني ندرس الموضوع. بتصل علي أسامة بقول لي يا راني، ثاني يوم بقول لي يعني أنت نصدق للمسيرة المعاقين. رجع لي الاولاد الصغار ابو لعب، رجع لي اياها. رجع اولادك لورا. لورا بالعايد. لورا يا حبيبي. ارجع لورا. ارجع لورا. ارجع لورا يا ارفع العلم. ضيوف المغوارة. افتحوا شوفوا الاخبار. شوفوا الاخبار. بالعين ضد الجدار. شايفه؟ זה הפגנת נכים! יש פה נכים! זה הפגנת נכים! תירגעו! זאת הפגנת נכים! יש שם נכים על כיסאות גלגלים! אל תירא! להתקדם, קדימה, להתקדם. חסן, יש פה נכים! להתקדם! אל תיגע בי! פוצל, תעיף להם לימון גס זה מתוכה. נכים על כיסאות גלגלים, חסן! סגני, תפוס את הבית, הלאה, קדימה. לתת הבטחה, רומיני הלם. זאת הפגנה של נכים, אתם נראים לא טוב. אתם יריתם על אנשים בכיסאות גלגלים. מה נשמע, שי? בסדר, אבל אתה... יופי, על הכיפק, אז תחזיר את כל החבר'ה פנימה, אין הפגנה. בסדר, אבל אתם יריתם עליהם בלי זה מצועד. לא היה כלום, צחי, באמת. לא, אני לא מאפשר פה יותר הפגנה. זה לא מעניין אין פה הפגנה. מי זה? רונן. רונן, אתם יריתם על שי, נכים. אין פה הפגנה, לך מפה. אבל אתם... אל תיקח אותו עוד קדימה, עמוד פה. תן לו משהו לנשום. בוא נביא לכם להפגנות. מה יש? אנחנו בכפר שלנו, אנחנו לא באנו אליך, אנחנו בכפר שלנו. תן לך לב, אתה ירית על נכים. מה אתה, כולם הפגנת נכים. אני לא מארגן פה. אתה מארגן פה את הכל. אני מתעד. מה קרה? נכים זה מה אתם לא בעניינים? מה קרה לך? בוא נדבר יפה. לא מדבר, יש לי חיילים פצועים, אין אישור פה להפגין. עוף מכאן. אבל אנחנו לא באנו לזרוק אבנים. זה לא מעניין אותי, אני שומע את זה כל פעם. אדוני היקר, אם אתה לא תיקח את הרגליים שלך ברגע זה אחורה, אני אעצור אותך. ללא קשר אם התכוונת לזרוק אבנים או לא. זו הפגנה בלתי חוקית, אני מבקש אחורה, אחרת אני אעצור אותך. אני לא מדבר איתך. דבר איתי כן, אני מדבר איתך. הבנו? אני מדבר איתך. זו הפגנה בלתי חוקית, קדימה. שאחראי להרג בבית ליקיה. חסן, תעצרו את הבן אדם הזה עכשיו.
תעצרו אותו עכשיו. זה שיא הציניות להביא לפה את הנכים. זה לא שיא הציניות, לא נכון. פה אתה כבר עברת כל גבול. זה לא אני, אל תגיד לי אני. אל תגיד לי אני לא עבר תושב הכפר. אני יודע שאתה לא תושב הכפר. זה שיא הציניות, תאמין לי, דבר כזה מכוער לא ראיתי כבר בחיים. צחי, תעצרו אותו עכשיו. תודה. על מה אתה עוצר אותי? על הפרת חוק. על איזה חוק? קדימה. איזה חוק אני גלעד, קח אותו עכשיו. שאני אומר את דעתי? טוב, בבקשה. קבל את המצלמה, קבלו את המצלמה. الفلاح הכרית שלו, אתה יודע מה זה? זה הנעליים שלו. אתה רואה? כשהוא רוצה לנוח, לוקח את הנעליים, שם אחד בתוך השני, שם אותו בו, ונח עליו. على كيفك. شوف الطيور في السماء قاعدة هي. والله الجاب صرنا فيلم واحنا سوا في خرا. كيف الريحة؟ منيح؟ تقتل هذا ما صوتي خرا يا وليد خرا يا وليد علي أبام لا لخنو الأفغانة ونسينو الوقوع بخيالين إذا التاريخ شيء ماشو شيء يعني يكشي عليهم كنيسات بتوخى بيتيم شي اليدين شي نستليك وتم أشهدوا ولعات هاي أول بلون جربني אבל את האמת, אם זה יפגע באיזה חייל, אתה לא תבכה. טוב שזה לא פגע בי גם, שזאת תאונת עבודה. ריח מסריח, יאללה. מוחמד רואה בבלוני החרא תשובה קימית הולמת לגז המדמיע של הצבא. החיילים כבר בתוך הכפר, ממתינים להתחלת ההפגנה. לפני כמה ימים התפרסם בעיתון הארץ ראיון עם צחי, ואני מופתע לגלות שהוא צעיר ממני. שי, יש ישראלים בפנים? לא יודע. אתה לא מוכן לתת קצת מודיעין? אני לא חושב שזה מתפקידי. אני קראתי דרך אגב, סחטיין על החשיפה, מרון רפפורט, אני רואה, הקדים אותי. אתה איתי? מה? אתה איתי? אני איתי, לעשות סרט זה יותר לאט מאיתי. אמרת הרבה דברים מעניינים שם. תודה. שי, אבל הדבר שהכי הפתיע אותי... שי, אנחנו בערכות לפני, אז... לא, רק רציתי להגיד לך שהפתיע אותי משפט שלך שם, שאמרת... מה אמרתי? אתה חושב שכל הציטוטים שם מדויקים. לא, משהו דווקא בסדר, אני אגיד לך. כן? שאמרת שאתה כן מבין את הסבל ואת הכאב של האנשים פה. נכון. זה קצת הפתיע אותי. לעומת את הדברים שאני רואה מה שקוראים פה. מה? להבין מה אתה חושב, שאתה היחידי שמבין מצוקות של אנשים? קצת צניעות. לא, איך? קצת צניעות. האדם היחידי שיש לו רגשות, שיש לו מצוקות, שיש לו... אני לא דיברתי על עצמי ואני גם לא... אני מאמין שאני גם לא פגעתי באף אחד. למה זה מפתיע אותך?
כי במהלך התקופה שראיתי שמה שנעשה... גם לרונן, גם לרועי. איפה רונן? דרך אגב, אתה יודע שהסתכלתי בצילומים אחרי זה, כן. של ההפגנה הקודמת ביום רביעי. תגיד, נגיד אחרי זה שהלכת... זה לא הפריע לך כאילו מה שקרה ביום רביעי? לא. מבחינת ה... לא הפריע לך שיריתם על נכים? לא. הפריע לי שאתה הבאת את הנכה מקדימה, אני חושב שאין ציניות גדולה מזה. אמרתי לך את זה גם. לא. תגיד, אתה זוכר את בית הדין הבינלאומי? אבל שי, אני לא רוצה שפתח איתך שיחה, אז באמת, עשה לי טובה... בסדר, אז הנה, אני סוגר. א', אתה אומר לי שזה אני, ואני חושב שאתה פה, אתה לא קולט בכלל מה קורה פה. אין לי שום זכות להגיד לפלסטינים מה לעשות. שום זכות, ובמקום הזה אני בא. אני בא במקום של לתעד, ובמקום של לתמוך במהלך הלא אלים שהם עושים פה, שאתה... ומה שאתה עושה... שי, אתה באמת מאמין שהם עושים פה מהלך לא אלים? ועוד איך, אתה לא מבין... רונן, בוא נשאל אותך שאלה. אתה קצת חי בסרט של... בוא נשאל אותך שאלה. אתה סתם לא רוצה לדבר. סגור, אני רוצה לדבר איתכם, כן נכון. אתה לא רוצה לדבר. רונן, אני רוצה לדבר איתך, כי אני רוצה להבין מי הבן אדם שעושה את הדברים האלה. אני לא רוצה לדבר איתך. אנחנו לפני ההפגנה, אנחנו נערכים, אני מודה לך. תיגש חזרה לכפר, תודה רבה, אנחנו לא רוצים כרגע לשוחח. בסדר, רונן, אל תדבר אליי לא יפה. عشان الزن يعني لا جميع المتظاهرين لكل المفقودين صفات قدير עם טלטלית עם שילוט זה הקו האדום هذا هو الخط الأحمر ولا خط أحمر ولا خط أبيض نام على الأرض نام على الأرض نام على الأرض هذا يشرد نام على الأرض هذا يشرد نام على الأرض نام على الأرض نام على الأرض سدني مش تضرب عينيان يا محمد ضرب خلي كرم سنة احنا بنلف لهم هاي بها والله في انا אחר ההפגנות נגד הקמת הגדר באדמות הכפר בילעין שליד מודיעין, הן נמשכות כבר 8 חודשים, הם הפכו לסמל אצל כל מי שמתנגד לגדר ההפרדה בין ישראלים לפלסטינים, ומתברר שבבילעין יש הכל, אינטרסים של קרישי נדל"ן, אדמות שנמכרו ליהודים ואסור לומר מי המוכר, כל אחד מוצא בסיפור של בילעין מה שהוא רוצה. כתבתו של מנחם אדר. לפני העימותים על הגדר איש לא שמע על בילעין, כפר קטנטן ועני במורדות המערביים של חבל בנימין. רחוב אחד שבו חנות מכולת יחידה, מוכר פלאפל ב2 שקלים המנה, יש גם מסגד, אך התושבים מתונים ברובם ותומכים ברשות הפלסטינית ולא בחמאס. היום הם שם דבר. אני מבקש מאמנון וכל חיילים שלך, יש לכם 5 דקות לעזוב את המקום. זה שטח פלסטיני משוחרר. 4,000 דונם היו בבעלות חקלאי בילעין לפני מלחמת 6 הימים. גדר ההפרדה חוצה היום את האדמות שהיו שייכות לכפר. על הקרקעות האלה נבנות ומתוכננות השכונות החדשות של העיר מודיעין עילית. אילו באמת המדינה הייתה מתכוונת לבנות גדר שהיא ביטחונית, שהיא נועדה אך ורק כדי להגן על תושבי מודיעין עילית, אז הגדר הייתה עוברת על גבול מודיעין עילית הבנויה, ככה.
אלא מה? שרצו פה להשתלט על קרקעות ולהרחיב את ההתנחלות בעתיד. זאת אומרת, הגדר היום לא מגינה על אנשים חיים ונושמים, אלא על אנשים עתידיים. אנשים השקיעו פה כסף, הקנדים האלה, למעשה קנו קרקע מתוכננת שיש לה מחיר גבוה מאוד. הם קנו את הקרקע כבר עם התוכנית. בוא נגיד את זה בצורה בוטה, שהגדר נקבעה לא משיקולי ביטחון, אלא משיקולי נדל"ן. לא, שיקולי הנדל"ן במקרה הזה מזדהים עם שיקולי הביטחון, כי הביטחון הוא להגן על אנשים שהולכים לגור כאן. אמנון, איך תסביר להם את זה? ככה תגיד מה אתה אומר להם? אני כבשתי, אני השפלתי, אני יקרתי את הזיתים, כל הכבוד. אלוף משנה דני תירזה גר בעצמו בשטחים ומואשם לעתים בהטיית התוואי לטובת המתנחלים. אותם אנשים שחושבים שישיגו על ידי אלימות הישגים קרקעיים, כנראה שהם טועים. אני חושב שזה יצליח, לא יצליח, כבר יצליח, כי אנחנו משכנו הרבה ישראלים והרבה בינלאומיים וכל העולם מדבר על בלעין. הצבא מחליט לשים קץ להפגנות. החיילים חוסמים לישראלים את כל הדרכים המגיעות אל הכפר, אבל אנחנו עושים מאמץ גדול לעקוף את החסימות ומצליחים להגיע. היום אתם תצאו מפה בשן ועין. אנחנו מפה... תקחו את כל הזרים מפה, אחרת את מיונה לכם גורה בכפר. מה בעיה שאנשים יפגינו? מה בעיה? מה בעיה? טוב שנהרג מישהו... אין יותר הפגנות. אתם רוצים תפגינו אתם? אין זרים יותר פה. למה? נאמס, חלאס. מה אתה חולק אותי? סתום! אל תיגע בי! מי שאל אותך בנקודה? מי אתה חושב שעכשיו? מי מוכן ששמור עליו? אתם עושים כאילו מלחמה, אתם נכנסים לכל בית? אם אתם מתפנים, תלכו ללבנון, לחזבאללה תלכו! אל תבואו לפה לילדים! אתם כולכם מפירי עוצר כרגע, להיכנס לבתים, כל העיתונאות לצאת החוצה, שטח ספייס סגור, גם לעיתונאים. עיתונאים החוצה, לא יסר. תפילין, קדימה, בוא. אני רואה אותך שמה? אני לא יודע מה אני עושה. אני לא יודע מה אני עושה. מה, תהרוג אותי? מה, תהרוג אותי? תהרוג אותי? תהרוג אותי? תהרוג אותי? תהרוג אותי עכשיו! صوفك كماندر שנצא בהפגנה, נצא בהפגנה שלנו. תירגע. זה מה שהוא אומר. אני לא צריך להביע את הדעה שלי ואני לא צריך להביע לך. זה לא משנה אם זה ראשון. אני זורק אבנים וזה זורק אבנים. מי זורק אבנים? זה? לא, חס וחלילה. אז למה? למה בבית שלי דווקא? למה? למה דווקא בבית שלי? אני אקח אותו הביתה? אתם רוצים לשחוט אותו ואתם, יש לכם רחמנות עליו? חס וחלילה. למה? למה לא אמרתי? שחטתם לי ילד, הרגתם לי ילד בן 19 וחצי! מצטער. ואתה רוצה עכשיו נראה בילד הזה? חס וחלילה, זה אתה אומר. אז למה אתם עושים ככה? הלכו הביתה!
שבו עם המשפחה שלכם, עם הילדים שלכם. צחי, אתה צוחק, אתה מבסוט. אתה מבסוט. אדוני, אני מבקש, תלך הביתה, אחרת אני אעצור אותך. אבל למה אני לך? כשאני מדבר את האמת? לך הביתה. אז תגיד לחיילים שלא יזרקו עלינו רימוני גז בבית. לך הביתה. אני הולך הביתה. תשמור על הילדים שלך שיזרקו. אין לי ילד כך, זה מה שיש לי ומשהו הרגתם אותו, זה מה שיש לי. להתראות. זה מה שיש לי, איפה להתראות? אני לא רוצה להתראות שלך. לך הביתה. שנה חלפה מאז שהגעתי לבילעין בפעם הראשונה. הגדר כבר כמעט גמורה. המחשבה שאולי עוד מעט לא נוכל להיפגש עם אנשי הכפר מפחידה אותי. עכשיו התעמולה הרשמית של הממשלה, שממשיכה לטעון שהגדר ביטחונית, נראית צינית מתמיד. אני מעדיף את ההגדרה של הפלסטינים. גדר ההפרדה הגזענית. גדר האפרטהייד. אללהו אכבר, אללהו אכבר. حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. לפני שהגדר נסגרת, מצליחים אנשי הכפר לארגן עוד פעולה על אדמתם שנשארה מעבר לתוואי, אל מול בתי ההתנחלות שנבנו אפילו בניגוד לחוק הישראלי. אנחנו שמנו את הקרוון על אדמות שלנו, שהם רוצים לקחת עוד תקופה קצרה של זמן, הם המשיכו ככה ברחבת ההתנחלות. והאדמות האלו, נכון שהן נמצאות אחרי הגדר, אבל הן אדמות ששייכות לכפר בילעין. אז, וגם הבנייה שם, שהיא גם על אדמות של כפר בילעין, וזה ההבדל, שאנחנו בונים על אדמות שלנו, אבל הם בונים על אדמות של אנשים אחרים. והם עכשיו 3 שנים לא אמרו שום מילה, אפילו שהם יודעים שהם לא חוקיים, שהחוק של הכיבוש רק עובד עלינו, אנחנו הפלסטינים, אבל לא עובד על ישראלים, לא עובד על המתנחלים. וזה אפרטהייד שהוא מבדיל בין פלסטיני לבין ישראלי. يلا تخش تعال تخش معنا يلا تعال تعال يا تم يلا كم المفتاح ها كيف دكتور 81 ما في المطور تجيب الو דבר מחמד, אתה רוצה להגיד לך מעקות. כמו שהמצב הזה של התנחלות לא חוקי ואפילו לא לקחו אישורים מהמנהל האזרחי, לא לקחו אישורים מהמדינה, אם אתה רוצה לבנות אותנו הבית שבו, אז גם תסתכל לשם, בצד השני, תסתכל אחורה. אנשי המינהל האזרחי של הצבא לא מצליחים להתמודד עם החוקים של עצמם. סליחה? אפשר לדעת מה קורה? מה ההחלטה? تيجوا تطلع تيجوا تطلع ما فيه من البارود والغزو المدفع والغزو المدفع عربي ما يتبدلوا عيونك فلسطينية هي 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 علوم الثورة ما تتحول عن هويتها النضالية هي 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 وجهك عربي ما يتبدلوا عيونك فلسطينية هي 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 العرب ما تتحول عن هويتها النضالية هي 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 בליל המחרת הגיעו חיילים ופינו בכוח את הקרוון. הם טענו שהחוק אוסר לשנע קרוונים בשטחים הכבושים בלי היתר מראש. אם היה מדובר במבנה קבע, המצב היה שונה. בלילה הבא הגיעו אנשי בילעין למקום, ויחד עם פעילים מישראל הקימו בו מבנה קבע. המינהל האזרחי סירב לתת למבנה היתר בנייה, והוא מיועד להריסה. בפברואר 2006 התכנס בית המשפט העליון בירושלים כדי לדון בתוואי הגדר בבילעין. עד היום לא ניתנה החלטה בתיק.
באחת ההפגנות שנערכו בבילין אחרי שסיימתי לצלם את הסרט, שאל אותי רני מה ההבדל בין I like you ל-I love you. אמרתי לו ש-I like you זה קצת פחות. אם ככה שי הוא אמר לי, אז I love you. أنا بحبك كمان يا راني. ووجيه ومحمد. أنا بحب بلين. أنا بحب الشعب الفلسطيني. بسم الله الرحمن الرحيم. نعلن باسم مركز بالعين النضال المشترك من أجل السلام. أيوة. عن إقامة هذا المركز، ونعلن بأن هذا المركز سوف يستمر لأيام حتى إشعار آخر. حتى اعلن قيام الدولة الفلسطينية من هون. اعلن. بحبيبي شاي نبنازل بيت أخذ هذا شني مسألة زي كفار شلوم ببيت لا بيت شنو وجهي בית. תראה, מעכשיו בוא נגיד ככה, בילדים שלי 250 מטר זה בשבילך אם אתה בא לבנות על ידי, אתה והוא והוא. אמנון וחבר. זה מגרש 250 מטר, נכון? מגרש זה על חשבוני, אני נותן לך לבנות על ידי. תגורו פה אצלי. לא, הוא רוצה ללמוד ממך איך לעבוד עם העיזים. אם יגור פה אז ילמד. אם הוא יגור על ידי, הוא ילמד ממני הכל. ايوه يا اولاد حارب للعين قرر للما نتحرر لازم نتحرر بالعين قرر لازم نتحرر نبني للمجد دولة الوعد نبني للمجد